שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew. והיום אנחנו הולכים לדבר על הגייה של האות צדי. שימו לב, צדי ולא צדיק. הרבה מתבלבלים וקוראים לאות הזאת בטעות צדיק. למה? כי אם אנחנו נסתכל על הסדר של האלף בית, האות שבא אחרי צדי היא קוף, ולכן נוטים לעשות את החיבור הזה בין האות צדי לקוף, ואז אנשים אומרים את האות צדיק, אבל האות היא צדי. כבר צילמתי בעבר סרטון על הגייה של האותיות ח' ור' שלדעתי הן הכי קשות ללומדי עברית, אבל כמה מהרשומים פנו אליי וביקשו לעשות סרטון על הגייה של האות צדי. למה קשה להגות את האות צדי? כי הצליל הזה בחלק מהשפות פשוט לא קיים, ולכן לומדי העברית מתמודדים עם צליל שלא קיים בשפה שלהם. אז היום נלמד איך הוגים את האות צדי. לפני שאנחנו מתחילים, אני מזכיר לכולם, אני מעלה סרטון כל שבוע ביום שלישי. אם אתם לא רוצים לפספס סרטונים חדשים שאני מעלה, אז כדאי לכם להירשם לערוץ. יאללה, בואו נתחיל. האות צדי היא חלק ממשפחת האותיות השורקות. אני מדבר על האותיות שין, סמך, צדי וזין. האותיות האלה נקראות האותיות השורקות, כי כשאנחנו הוגים אותם, יוצא לנו מעין צליל של שריקה, החוצה באמצעות כל האברי היגוי שיש לנו בפה. אם אנחנו נשים לב, אנחנו נראה שהאות צדי היא שילוב של שני יצורים שונים, של האות תו והאות סמך. והצליל יוצא כאשר אנחנו מחברים בין שני היצורים האלה. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. קודם כל האות תו היא, אני מניח לרובכם תהיה מאוד קלה. הלשון שלנו, ממש השפיץ של הלשון, חוד הלשון, נמצא ממש מאחורי השיניים העליונות, וכמעט נוגע בהם, אבל הוא נוגע במעלה החך. ויוצא לנו הצליל ת, ת, ת. והצליל השני, אני מניח שלא יהיה לא קשה לבצע אותו, זה סמך, פשוט לעשות את הצליל ס. עכשיו, מה הטריק כדי ללמוד להגיד את צדי כמו שצריך? בואו ניקח לדוגמה מילה שמתחילה באות סמך, כמו למשל המילה סיר. בואו נגיד כולם את המילה סיר. עכשיו, לפני שאנחנו אומרים את המילה סיר, נוסיף תו שוואית. זאת אומרת, תו עם הצליל שווה, אוקיי? אז במקום סיר, בואו נוסיף את האות תו, זה יצא ציר, תו פלוס סמך, ביחד צ, ציר, ציר, אוקיי? שזה יצר לנו מילה אחרת, המילה ציר. דוגמה ממש טובה שיכולה לעזור לכם, היא המילה בית ספר. שימו לב, המילה הראשונה מסתיימת בתו שוואית, בית, והמילה השנייה מתחילה בסמך, בית ספר. ואם אנחנו נחבר את שתי המילים האלה ביחד ונגיד אותן בזריזות, יצא לנו בית ספר עם צדי. שימו לב שישראלים הוגים את המילה הזאת בעברית מדוברת כמו צדי, בית ספר ולא בית ספר, מכיוון שבדיבור מהר התו והסמך, כמו שאמרתי, הופכות לצליל צדי. אחרי שהבנתם איך הוגים נכון את המילה צדי, אפשר לשלב אותה כבר במילים נוספות שמתחילות באות הזאת, כמו למשל צלחת, ציר, שהיה לנו מקודם, צלצול. אם אתם רוצים לאתגר את עצמכם ולהתאמן גם על האות ח' וגם על האות צדי, אפשר למשל להגיד, אני הולך לצחצח שיניים. ואז יש לנו פה שילוב של צדי, של ח' באותה מילה, מילה טובה כדי לתרגל את שתי האותיות האלה. זה היה הסרטון שלנו להיום. אם אהבתם, אני אשמח אם תכתבו לי בתגובות, אם זה עזר לכם, וכמובן אשמח שתשתפו
עם חברים שלומדים עברית, ככה זה עוזר לי להגיע לקהלים חדשים. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, אני מזמין אתכם לעשות את זה. אנחנו נתראה ביום שלישי הבא בסרטון חדש. יאללה ביי.